עדי, תגיד, מה אבא עושה בעבודה? עובד. על מה הוא עובד? מה הוא עושה? תכנות משעמם מוות. יעל, מה אבא עושה בעבודה? עובד על מחשב. ומה הוא בונה? מה הוא עושה במחשב? מסדר לי דברים. תגיד לי נועם, מה עושים בנוקיה? רוקדים שם. מה עושים בנוקיה? שותים בירה. עושים שטויות. עמית, במה אבא עובד? בהייטק. ומה אבא עושה בהייטק? מורה. אתה עובד ואתה עובד כאילו וכותב מכתבים ואחר כך כשאתה מסיים לעבוד אתה מקבל כסף וגם אתה עובד במחשב. מתכנתת? כל נוקיה מתכנתת? כן. מה אמא עושה בעבודה? עושה כל מיני דברים. אתה כאילו מביאים עליך בעיות ואז אתה פותר אותם ומצא להם פתרונות ומתקן את הדברים. אני לא יודעת. אבא משחק עם החברים שלו. שאלה פשוטה, במה אני עוסקת בעבודה שלי? בעננים. שלום עיישה. אהלן אבו חמד. מה את יודעת על הבן שלך שעובד בנוקיה? מה הוא עושה בנוקיה? אני יודעת שהוא עובד, זה מה שהוא מספר לי, ומה שהוא מספר לי שהוא חייב להיות 9 שעות, לא פחות וכן יותר. ומה עושים שם? אני יודעת, יושבים מול המחשב, עושים תוכניות, מדברים, מפטפטים, עושים חיים, עובדים קצת. אתה עובד באלקטל, בקלאוד, ואתה שומר כל מיני דברים בענן הזה שיש לכם. מה אמא עושה בעבודה? הרבה דברים, היא עושה הרבה חיבורים, עובדת הרבה והיא עושה הרבה דברים מעניינים. עובדת ומשהו עם איזה תוכנה. אז מה, חבר'ה, אז מה עושים בקלאודן? לא מעניין. לא מעניין בכלל. תגידי, מה אני עושה בעבודה? אתה שותה הרבה קפה כן. ואתה מהנדס את הדבר הזה שאתם עושים שם. איזה דברים? מה אנחנו עושים? נראה לי משהו לטלפון. טלטול, אתה יודע מה אבא עושה בעבודה? כן, הוא עובד במחשב ואוכל בחדר אוכל. מה אבא עושה בעבודה? משחק פיפה. ומה עושים בחברת נוקיה? כולם משחקים פיפה. שאלה קשה. אנחנו באים בבוקר ואוכלים ארוחת בוקר. כל מיני... אנחנו משחקים פיפה. אוקיי. אנחנו יושבים כמה דקות מול המחשב, מחכים לשעה 3 לביצוחים ואוכלים. קודם כל מכניס קפסולה לנספרסו. So the first thing people ask me when I'm working in Nokia is, oh, with the telephones. And I explain to them, no, I'm working in the cloud. יש ענן. הכל בענן, וזה הדבר הכי חשוב. תשתיות ענן? סביבת ענן. זה סביבת ענן? בענן, בחלל. מוכרים ענן. מוכרים ענן. כן.
נמצא אי שם בענן. הענן, האי שם, אנחנו מנסים לבנות. ענן אחד, שט לו בשמיים, היה קצת עייף, עצם את העיניים. ענן שני, שט לו בשמיים, היה קצת עייף, עצם את העיניים. לפתע נפגשו ענן ועוד ענן, מצח למצח בום. בצורה פשוטה, הצוות שלי מתעסק ב-Virtualized Networking. זה הדברים הידועים כמו OBS, DPDK, יש לנו שם את SRV, השירותים הרגילים, Neutron, Nova, היא, מדברים על הקומפיוטר, STHC, יש לנו, מדברים על סוקט, RabbitMQ, MySQL, אנחנו עושים שם את כל הדברים הרגילים, CPDK. בלבלי אותו, אל תעשי לו חשבון, בלבלי אותו, עד שלא יוכל לישון. בלבלי אותו כמו שבלבלת אותי, בלבלי אותו, בלבלי. אנחנו פה בקלאודבן בעצם מפתחים תשתיות ענן, שאולי המושג הזה קצת מורכב, אבל זה אמור להגיע לאותם ספקי שירות שכולנו מכירים, כמו בזק, כמו סלקום, כמו אורנג', שבעתיד הם יוכלו להשיק שירותים בצורה הרבה יותר מהירה ויעילה. כל אחד מאיתנו, כמו בית חכם, או אפילו השיחות שאנחנו מנהלים בסלולר, יהיו בצורה הרבה יותר יעילה ואיכותית. אז אמרו לי להגיד איך אני מסביר מה שאנחנו עושים כאן. אז תמיד אני נותן את הדוגמה של ג'ימל. ג'ימל אתם מכירים? אז איפה המיילים עצמם, איפה זה קורה? זה לא על המחשב, כי אפשר להתחבר לכל מחשב ולהגיע למיילים האלה. נמצא אי שם בענן. הענן, האי שם, אנחנו מנסים לבנות. אצל כל מיני ספקיות אינטרנט כאלה ואחרות, בזק וסלקום, אבל גם יותר גדולות ומעניינות בכל העולם. וחוץ מזה, מאוד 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 כיף לנו כאן, ומאוד נחמד. אז בסופו של דבר, באמת לא ממש אכפת לי מה אנחנו עושים פה, כי אני בתור אשת השיווק כאן, צריכה להסביר לאנשים what's in it for them. כלומר, מה בסופו של דבר מגיע אליכם, מה אתם בתור הצרכן הסופי חווים, מה ה-experience שלכם. ומה אתם רוצים בסופו של דבר בתור הצרכן הסופי? אתם רוצים שזה יעלה לכם פחות כסף, ואתם רוצים שזה יעבוד. בעצם זה מה שאנחנו כולנו רוצים, אנחנו רוצים שזה יעבוד. נקודה. טוב, יש, לקח. ולמה שאנשים ירצו לבוא לעבוד איתנו? כי יש לנו פיפה, יש לנו פינג פונג, עוד מעט יהיה לנו איי-רוקי. כיף פה. יש את שולה, יש אוכל טוב. יש פטיו יפה. יש בירה. למה לא לבוא לעבוד פה? אז המטרה שלי בעצם היא לגרום לאנשים לבוא לפה עם חיוך כל בוקר, להרגיש שהם מגיעים לסביבת עבודה שגם כיף להם להיות בה ולעבוד עם אנשים שנעים להם להיות במחיצתם, וגם שהם מרגישים שהם נהנים ברמה המקצועית ומתפתחים ולומדים דברים חדשים כל יום. וגם מקום שיגרום להם להרגיש בו מספיק בנוח, כדי שיוכלו אחר כך להביא לפה חברים שלהם מהתעשייה או בכלל. אני אסביר לך את זה בצורה הכי פשוטה, יש ענן, אבל עזוב, זה לא נקודה. יושב בן אדם, משקיע ממיטב זמנו, מפסיק עם הפייסבוק, מפסיק עם הוואטסאפ, מגיש את עצמו, עושה רשימת שירים, ואחר כך מסתכלים, יש שם 25 שירים, רואים טודו-בום שיר ראשון, וזהו, אני בחוץ, והולך הביתה על טודו-בום. אז מה קרה? זה משהו שכולם אוהבים, זה הולך היום, יש שם אחלה שירים, אחלה אוסף, טודו-בום, והולך הביתה, אני צריך טודו-בום, אני הולך הביתה. אז אני אלך הביתה, לא צריך, לא רשימה, ולא שירים, ולא שום דבר. הכל בסדר, טודו-בום! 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 זה משעמם, אבל לא? כאילו מה, זה יהיה סרטון סביב זה? טוב, לאן נסתכל?
כפרה? אתה מלחיץ אותי עם החיוך שלך. בעיות גיאוגרפיות או רידנדנסי למיניהם וכן הלאה. סליחה, אבל מה זה רידנדנסי? רידנדנסי זה... אתה מסמך אותי. אני לא יודע להסביר את זה בעברית. אין לי מושג איך להסביר את זה בעברית, בואי נע. מרוב שאנחנו מדברים על זה רק במושגים. נכון. ובכן מרינה, מה אנחנו עושים היום בקלאודבנד? קלאודבנד מתעסקת רגע, חזק, מההתחלה. מרינה, מה אנחנו עושים בקלאודבנד? מההתחלה. 3, 4, ו... אני לא צריך לשאול, את יודעת את השאלה. לא, אתה צריך לשאול. מה הכוונה מחשב וירטואלי? הגזמת. לא, יהיה קאטים. אז אם אתה רוצה בעצם לקחת את כל הדקה וחצי שאמרת למשפט אחד, איך אתה מסכם את זה? אנחנו נותנים שירות של כאילו. עושים כאילו, ללכת בלי להרגיש עם, או ללכת עם להרגיש בלי, לא יודע איך. לא, זה לא טוב. זה מסוכן היום, מה זה? יש לנו את האפליקיישן מנג'ר, שהוא בעצם שולט על כל מיני דברים, לדוגמה דוש, באמבטיה, בשליטה מרחוק, המון דברים מעניינים, נחמדים. דוש מרחוק. חזק.